נכנסנו לבית, הם יושבו ואוכלו בזמן שהם התפללו, הוציאו עין אחד לאבא, האבא כפות, האבא ואמא כפותים מאחורה, מולם שתי ילדים שיושבים, האבא עם עין אחת בחוץ, האמא שד אחד הם הורידו, הילד, ילד בן 7, הורידו לו כמה אצבעות, הילדה, הכף רגל, הורידו לה, הם פתחו שולחן באמצע והם אוכלו. אתה מבין מה זה? זה פשוט לא יאומן, לא יאומן אנחנו. שתי בתים אחר כך, אישה בהיריון, פתחו לה את הבטן, פשוט פתחו לה, והתינוק עדיין בפנים עם סכין. לוקחים את זה, ואחרי זה יראו לה מאחורה. אפילו חיות אי אפשר להגיד על זה. זה לא יאומן, זה לא יאומן מה שראו פה. תשמעו. פרזה. שתי ילדים 10 ו10. ידיים מאחורה, אפילו לא ירועים, שרופים בחיים, שרפו אותם בחיים. עשו מהם פייל, עשו מהם ערימה, 2 ערימות.